יודע להבליט גם את הטוב, המוכשר, המצטיין. זו השנה הרביעית שאנו מקיימים את התחרות, ואני מאמין שהיא כבר הפכה למסורת. התרגשנו לגלות שגם השנה הגיעו המלצות על אלפי מורים נפלאים. לא קל היה לבחור מתוכם 15 ואחר כך 6. וזו גם ההזדמנות שלי לומר תודה רבה לחברי הוועדה הציבורית. חלקם יושבים כאן איתנו. תודה לכם על ההתגייסות, זה לא מובן מאליו. כל המורים שיושבים כאן הערב ראויים לתואר המורה של המדינה. כולכם מצוינים, וגם מי שלא נבחר חייב לדעת את זה. לפני שאכריז על הזוכה השישי של הערב, אני רוצה לסיים באמירה נוספת ששמעתי מאחת המועמדות שנמצאות כאן היום. היא אמרה לוועדה שראיינה אותה, יש לי את הזכות להיות מורה. כמה היא צודקת. לכן, לכל 15 המועמדים שהגיעו לגמר, לכל אלפי המועמדים שהתחילו את הדרך, ולכל עשרות אלפי המורים שמלמדים במדינת ישראל, יש זכות להיות מורים. ואנחנו באנו היום לומר לכם תודה. אני רוצה להזמין את הזוכה השישי והאחרון, למרות שכמו שאמרתי, כולכם זוכים. מדובר במורה שאמר בריאיון שלו לעיתון שההוראה הפכה אותו לאדם מאושר. אז גם אני מאושר להזמין לכאן את גדי אברהם. אני רוצה להזמין את כל 6 הזוכים לבמה החזרה.